היי אהובים, מה נשמע? מה שלומכם? אז הגענו לעוד פרק של מגשימות ייעוד, והפעם זה פודקאסט רק שלי, וזה בעקבות הרצאה שהעברתי שבוע שעבר לבן שלי. זה היה בעקיפין לבן שלי, אבל זו הייתה הרצאה לנוער של כדורעף של הפועל ירושלים, ואני בתור אימא ראיתי את הרצון המאוד גדול להצליח במשחק, ראיתי מה קורה לפני המשחק, וזה משהו שאני בתור מאמנת מנטלית מאוד רציתי לשבת עם הבן שלי ולדבר איתו ולהסביר לו, אבל הוא לא צריך אותי בתור מאמנת מנטלית, הוא צריך אותי בתור אימא, זה התפקיד שלי מולו. וחשבתי איך אני יכולה להנגיש לו את הידע שיש לי, כי אני יודעת שהדברים שיש לי יכולים מאוד, הכלים שיש לי להעניק לו הם מאוד מאוד חשובים וכן יכולים. אז הצעתי לעשות הרצאה לחברים שלו, לקבוצה שלו שהוא משחק איתם. והאמת שמאוד הופתעתי שהוא הסכים, ושמחתי מאוד. ניגשתי למאמן שלו, והמאמן גם שמח מאוד, והוא אמר לי שהוא יודע עד כמה אימון מנטלי חשוב כדי לצלוח משחקים ותחרויות, והם צריכים להבין שזה לא רק מדובר על הביצועים שלהם, אלא על משחקי הראש. מה קורה רגע לפני המשחק, מה קורה בתוך המשחק ומה קורה אחרי המשחק. ואלה כלים שהם לא מקבלים, לצערנו הרב, לדעתי זה צריך להיות בכל תחום של ספורט ובכל תחום גם של החיים. אימון מנטלי זה הפסיכולוגיה של הביצועים, זה להבין מה קורה לנו, ואני עוד מעט ממש אני ארחיב מה קורה לנו שם בפנים, ככה במוח, כשאנחנו כל כך רוצים להצליח וכל כך רוצים לצאת עם תוצאות טובות בביצוע שלנו, ואני פותחת פה סוגריים לא רק בספורט, בכל מקצוע בחיים שלנו, אם זה לעבור הרצאה, ואם זה להעביר מצגת בביטחון, אם זה לדבר מול קהל, בכיתה, בגיל יסודי להרים יד למורה, להצביע. אז בשורה התחתונה אנחנו רוצים לצלוח את הביצוע הזה. אז כן חשוב מאוד להבין מה קורה לנו בראש ולמה אנחנו לא מצליחים, כי באימון הולך מאוד חלק. למדנו למבחן, נכון? למדנו, אנחנו יודעים את החומר. אז למה אנחנו מקבלים בלקאוט? למה הפקטור של הלחץ כל כך מכריע כאן? אז יש לזה הסבר, ואני ממש ממש רציתי להעביר את ההרצאה הזאת, ותודה לאל יצא, ובאו נערים ונערות, כמה קבוצות ביחד, ארגנו את זה ככה באולם ספורט, שבו הם מתאמנים, בספרייה שצמודה ליד, וזה היה כל כך מוצלח. אני רוצה אבל רגע, לפני שאני נכנסת איתכם ככה לעובי הקורה, אני רוצה לספר לכם מה קרה לפני, כשבניתי את המצגת. ושאלתי את עצמי איך אני רוצה להציג את מי שאני, או אני רוצה להעביר את זה ככה, לגעת בהם, אני רוצה להתחבר אליהם, כי מאוד מאוד חשוב כדי להעביר מסרים, להעביר נכון את ההצגה העצמית. אז ידעתי שהנושא הזה מאוד נוגע להם ללב, ולתת להם את הכלים, וכשהגעתי לאופן שבו אני צריכה להציג את עצמי, התחלתי לחשוב בבית ככה, ואמרתי, רגע, אם אני רוצה באמת לספר להם את תחושת המחנק, אני צריכה לחזור אחורה. וממש הרגשתי שאני עושה עם עצמי איזשהו תיקון, שחברה טובה ככה לפני איזה שנתיים ישבנו לכוס קפה, והחברה אמרה לי, קרן, את זוכרת שבכיתה ככה ה' ו' ד', משהו ככה בגילאים האלה, את היית הראשונה להצביע, כל העיניים ככה היו עלייך ואת היית משתתקת ולא היית יודעת את התשובה. אמרתי לה, תגידי, את עושה צחוק? זה ממש לא אני, את מתבלבלת. נראה לי ישבנו כמעט איזה כמה שעות עד שבאמת נפל לי הסימון שזו אני. אני הייתי בהכחשה גמורה, ולא הייתי מוכנה לקבל את העובדה הזאת שזו אני. מסתבר שעם השנים אני הדחקתי את הדבר הזה, כי מבחינתי זה היה מאוד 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 טראומטי. ברגע שהיא הציפה לי את זה,
היום אני מבינה שזה היה התיקון שלי, או זה איזשהו מעגל שאני צריכה לסגור. החלטתי לפתוח את ההרצאה ולספר להם את הדבר הזה. מה קרה לי שם? למה קפאתי? למה בזמן הלחץ ידעתי את התשובה? ידעתי את התשובה. אני הצבעתי וכל העיניים היו עליי. ברגע שכל העיניים היו עליי, השתתקתי. לא הייתי יכולה להוציא את התשובה החוצה. וזה נקרא היום בשפה האימונית שאני עובדת איתה, מחנק. זה נקרא choking. אתם יכולים להכיר את זה כבלקאוט או קיפאון. יש לזה כל כך הרבה מילים, ואני בטוחה שחלק מאוד גדול מכם גם הזדהיתי, שכשאנחנו יודעים את החומר, אנחנו יודעים את המצגת, אנחנו עברנו על הכל ברגע הביצוע, או כמו שהילדים, כן? הם יודעים לשחק. באימונים הולך להם פרפקט. מה קורה על המגרש? למה כשעולים למשחק, והטיימר מתחיל, והקהל, כאילו כל הפקטורים האלה שמוסיפים המון לחץ, גורמים לנו להשתתק. אז יש אנשים שיגידו, זה הלחץ. אבל באמת כדאי להבין מה קורה לנו כאן, מה קורה לנו פה במוח מבחינה מדעית. אנחנו רוצים להבין, ואתם יודעים מה? ברגע שאתם תבינו למה אנחנו מגיבים כמו שאנחנו מגיבים, אתם תראו שפעם הבאה יש מצב שאתם אפילו תלמדו גם לשלוט בזה. ואני אלמד אתכם גם טכניקה. אז בואו ננסה להבין מה קורה שם ברגע האמת. הצגתי את זה לילדים, סיפרתי להם את הסיפור, ואז הרגשתי שאני מושכת את תשומת לב שלהם, כי הם הזדהו איתי. שאלתי אותם אם זה קורה גם להם, ולא רק במשחק. והם פשוט הרימו את האצבעות אחד אחרי השני, זה קורה לו במבחן, וזה קורה לו במצגת, וזה דבר שתפס אותם. ואז הבנתי שמכאן אני יכולה לתת להם את הכלים המנטליים, וקודם כל להסביר להם, ואני אסביר גם לכם, מה קורה לנו במוח. כל כך הרבה אנשים עשו מחקרים, יש על זה ספרים מדהימים, מה קורה לנו בזמן המחנק, מה קורה באמת במוח. יש לנו, רק ככה לסבר את האוזן, יש לנו שני חלקים במוח, יש לנו את המוח החושב, יש לנו את המוח המבצע, אוקיי? זה הזיכרון הגדול, הזיכרון הקטן, שני המוחות האלה נמצאים אצלנו, אצל כל אחד ואחד. המוח החושב שלנו, מתי אנחנו צריכים אותו? אנחנו צריכים אותו בזמן שאנחנו לומדים למבחן, בזמן שאנחנו מתאמנים ורוצים לבנות את המהלכים, והוא חשוב לנו, כי הוא מגן עלינו, הוא דואג לנו, הוא כל הזמן חושב, שם נכנסים כל הדאגות, כל לחקור דברים, אבל בזמן אימון, אנחנו רוצים שהמוח המבצע, המוח הקטן, שיש לו את הזיכרון הפרוצדורלי, שהוא עובד על חזרתיות. זאת אומרת, שכשאני מתרגלת, אני למשל עולה לרכב, אני נוהגת, נכון, הרבה פעמים אנחנו עושים פעולות באופן אוטומטי, כמו לנהוג, לצחצח שיניים, הדרך לבית ספר, או אתם מבינים את העניין כבר. הרבה פעולות אנחנו עושים באופן אוטומטי, כי הזיכרון, נקרא לזה המוח המבצע, יודע לעשות את זה, כי חזרנו על זה שוב ושוב ושוב. מה קורה לנו בזמן משחק? אנחנו רוצים שהמוח המבצע יעבוד, אנחנו לא רוצים שהמוח החושב, מוח החושב היינו צריכים אותו לפני, לא בזמן ביצוע. בזמן ביצוע אנחנו רוצים להוציא את שיא הפוטנציאל שלנו, ולהביא את היכולות שלנו, את כל מה שעשינו באימון, אנחנו רוצים להוציא אותם החוצה, כדי לצלוח את המשחק, כדי לצלוח את המצגת, כדי להוציא את הפוטנציאל שלנו החוצה. אבל מה קורה לנו? המוח מזהה את הלחץ כסכנה קיומית, ממש כמו בטבע. החיות ברגע שמזהים סכנה ממשית, אנחנו רוצים רק, החיה, מה קורה כשהיא מזהה איזושהי סכנה? היא רוצה לברוח. ככה קורה לנו בגוף. הגוף שלנו
רוצה להיות במנוסה. קורא לכם בטח כשעמדתם לעשות את ההרצאה, כשבזמן המשחק בא לכם לברוח. כשאני חזרתי ככה לכיתה ה', אני זוכרת, אחרי שהזכירה לי את זה כמובן, שבאותו רגע כל כך התביישתי שרציתי שהאדמה תעלים אותי, פשוט תיפתח ותעלים אותי. זה בדיוק התחושה הזאת של המחנק. אנחנו רוצים לברוח מאותה סיטואציה. וזה מה שקורה בטבע. גם כאן, המוח החושב שלנו מתמלא בדאגות. מה אם לא תצליחי? מה אם לא למדת מספיק? מה אם השחקנים שעומדים מולי יותר טובים? וכל הנושא הזה של הדאגות והמחשבות תופסים לנו יותר מדי מקום במוח. וכשאין לנו יותר מדי מקום במוח, אז אין מספיק זיכרון, כן? כמו במחשב או כמו בפלאפון שיש יותר מדי תמונות, ואז רושמים לכם שאין זיכרון, אין מקום, ככה אין מקום למוח המבצע לעבוד, לעשות את מה שהוא יודע לעשות. ולכן יש כלים מנטליים לעשות את זה. אם אתם הורים ששומעים עכשיו, ומזדהים, ואתם מזהים את זה, שגם הילדים שלכם עוברים את הצ'וקינג הזה, את המחנק הזה, תדעו שיש כלים מנטליים לנצח את המשחק. גם לכם בתור מבוגרים, פחד במה זה לא בושה. אז יש אפשרות לעשות את זה, לא רק בלהתאמן על זה עוד פעם ועוד פעם, שזה דבר נפלא, כן? כי זה מקנה מאוד ביטחון לעשות את הפעולה שוב ושוב ושוב. אבל משהו קורה, אם אני מדברת ספציפית על משחק, הרי יש שחקנים שמשחקים אלפי משחקים, ועדיין בזמן המשחק משהו קורה שם. כי אנחנו כל כך רוצים לצלוח את המשחק, ואנחנו לא יודעים מה קורה לנו, הכל שם מבולבל, אנחנו רוצים, כאילו המוח לא מתחבר לגוף. אז הפתרון זה בעצם הכלי המנטלי, זה בעצם לעשות הרדמה מנטלית למוח החושב. אנחנו לא רוצים אותו במשחק, אנחנו לא רוצים אותו בהרצאה, אנחנו רוצים שהוא ישב בשקט וייתן למוח המבצע לעשות את מה שהוא בא לעשות, נקודה. לא רוצה יותר מזה, זה מה שאני צריכה. אז תחשבו מה יקרה לכם ברגע שאתם תשימו את המוח החושב בצד, ותיתנו למוח המבצע לעבוד בדיוק כמו שהוא עובד באימונים. אני לא צריכה יותר מזה, נכון? אתם כבר מסכימים איתי. המוח המבצע יעבוד פרפקט, כי כבר לא יהיה את ההסחות דעת. אז ניתן לכם פה את אחד הכלים, שהוא יחסית כלי מאוד מאוד משמעותי, אבל עדיין יש עוד סל של כלים, שברגע שאנחנו מתחילים ככה לעבוד עם הכלים האלה, ככה יהיה לנו גיבוי של כל פעם, הכלי הזה לא, את הכלי הזה, ולהתאים את הכלים לאותו מצב. הכלי המרכזי שאני רוצה לתת לכם, אחד הכלים שכן אני חושבת שמתאימים לכולם, זה לתרגל אימון תחת לחץ. מה יקרה אם בזמן האימון המאמן יתחיל להכניס טיימר, או קהל, או שהוא יתחיל להכניס טופים, או אוהדים? אספר לכם, בזמן ההרצאה שאלתי אותם מה היה קורה אם הייתי עכשיו באה לצפות במשחק שלכם. הם אמרו לא היה קורה כלום, היית מסתכלת והיינו משחקים. ואז אמרתי להם, ומה היה קורה אם אני הייתי לוקחת את הטלפון שלי, ואני מצלמת אתכם בלייב לפייסבוק? הם השתתקו. ואז הם אמרו לי, וואו, רגע, זה היה מלחיץ. אבל הלחץ הזה אפשר לתרגל אותו. כי אם הם היו כבר רגילים שאני באה כל משחק שלהם ומעלה את זה ללייב בפייסבוק, אז הם כבר היו בזמן המשחק, צולחים את זה. הם לא היו חרדים מהקהל, הם לא היו חרדים ממצלמות, כי הם כבר התרגלו בזמן האימון לתרגל תחת לחץ. אז זה אחד הטיפים, או גם זה לא טיפ, אני חושבת שזה כלי מנטלי אדיר, לצלוח את המשחק. גם אתם רוצים לצלוח הרצאה, רוצים לעשות איזושהי ישיבת צוות מאוד גדולה, תתרגלו את זה בקטן. קחו את בני המשפחה, תעבירו להם את ההרצאה. תעשו את זה שוב פעם ושוב פעם ושוב פעם.
כל פעם תחשבו על איזה פקטור יכול בעצם לגרום לדופק שלכם לעלות, או לאיזשהו אי נוחות, אבל שאפשר לתרגל אותה, שגורמת לכם ללחץ. וברגע שאתם תהפכו את האימונים למגרש המשחקים, ואת המשחקים לאימונים, שמה יקרה קסם. קסם. אז לסיכומו של עניין, כולנו חווים מחנק. זה שהתביישתי והכנסתי את זה לבוידם, הרגשתי שסגרתי מעגל, שהיום אני יכולה ללמד גם בני נוער, אני יכולה ללמד מבוגרים, אני יכולה לעזור להם, כי אני יודעת שהכל מתחיל ונגמר במשחקי הראש. אז סגרתי מעגל עם ההרצאה הזאת, וההרצאה הייתה מוצלחת, הם מאוד מאוד, ממש ראיתי אותם לוקחים את הטלפונים ומתחילים לרשום בנוטס כל מיני הערות, ואני שמחה שבאמת יש את האפשרות הזאת להנגיש להם את הכלים האלה. אז אני מקווה שעזרתי, ואם זה ככה, התוכן דיבר אליכם, אתם מוזמנים לשתף את הפרק הזה, כי זה פרק מאוד מאוד חשוב, אני חושבת כמעט לכל אדם, והורים לנערים, אתם בכיף ובשמחה, ובכלל אתם מוזמנים לעקוב אחרי הפרקים ביוטיוב, אחרי הפודקאסט מגשימות ייעוד, זה נמצא בספוטיפיי, ויש את הקבוצה הגדולה לנשים, החיים שנועדת לחיות, שאתם מוזמנים אליה בשמחה ובכיף. אז אני הייתי קרן יצחק, מאמנת מנטלית, שמחתי מאוד, וככה, איזה כיף שסגירת מעגל. אגב, עוד טיפ קטן, גם לעמוד מול מצלמה ולהסריט את עצמי, זה גם סוג של תרגול תחת לחץ. תחשבו על זה. יאללה, תודה רבה ולהתראות.